מכניס כדור שלו פנימה לסופו, כל הזמן הולכים פנימה וסופו מסיק את השתיים שלו. עד הסדרה של משחקים קשים, לא רק נגד ויטוריה בכלל. אני חושב שהנדריקס צריך לשחק יחד עם סופו, הוא יכול לחפות עליו יותר טוב מהחבר'ה. הנה סופו עכשיו עובר את ברץ ושם עוד שתיים, סופו מגיע הרבה יותר נפוש, ומכבי מבקשים... הוא פותח טוב, סופו עם אחוזים מאוד לא טובים נגד ויטוריה, שהם האתלטים הכי טובים בקבוצה. יור אליהו, סופו מגיע, זה הולך אליו. מנסה שוב לקחת את הזריקה, קרים אבדול סופו. מה, ג'אמפ הוק כזה? מה זה? קוורטס מנצל את זה בהתקפה הראשונה. דיוויד בלום. סופו מתחת לסל, משיג עוד שתיים. אוציאניטיס מגיע, יוצא מן הכלל, אבל... זה עוד פעם אפשרות לפרגו להיכנס. 10 לישון ההתקפה, פרגו מול ברץ, מכניס אותו עכשיו לסופו. יש לו יתרון גובה וספורציאניטיס מסיק את הנקודות. בינתיים נספר לכם שעל פי הצבעה שלכם הערב במהלך המשחק זכה מיקי ברק. נצור לברץ, פרקינס עכשיו מנסה לעבור את הוורטס עד הסל, הוריד אותו לסופו ומסיק את השתיים שלו. ספורציאניטיס בין חרבה השני, ויטוריה ביתרון 7, זה הולך לסופו. עכשיו הוא תורו לסובב את בטיסטה, מסיק עליו את הנקודות. שבוסטון ניצחו את הלייקרס 34 הפרש, אף אחד לא זוכר שהלייקרס ניצחו את המשחק הבא באותה סדרה. בינתיים ספורציאניטיס נצא את השנייה במשחק הראשון, בוא נראה. הולכים בכדור ראשון לסופו על ברץ, הוא משיג עליו את השתיים. סופו נופל שם ברחבה, הולכים מסמנים להמשיך. עכשיו סופו עם בטיסטה וסופו משיג את השתיים, ספורציאניטיס פשוט אדיר הערב. מרווחת לו מצוין, הוא מקבל את הכדור פה לבד, וכאן...